steht vor Scheini, steht doch, hier riven an Uschim, wie Kirisch Israel, bei Eben und Begriff, steht im Jukim, wie Salah Bachitz, aber mich schamte, wenn ich am Acker, wie sie steht, rak Schifte Jiten, verrappe ihr ab. In die Gemurre da schon, von verrappe ihr ab, die Gemurre nach Heuvel, nur bekamme, da schon die Gemurre, mit Kahn, שנית נורשיס לרויף ולרפס. ביסת שנית נורשיס לרויף ולרפס. אנחנו בגעת אהבה מנה, אז זה זול נשתום עושה אלן פבוס, זו קטרה שהקודש, ולא יאמרין, אני לא דקרה שאין בבקם מפייי, ולא יאמרין, אני חבל גמיינט, אז תרוס איך נשא עושה אלן פבוס, ורחמונה מחה ואים עשה, די בשתות גשלוג, מוסל סטיוס, ותרגעת אהבה מנה, המתור זה נשא עושה אלן פבוס, ורחמונה מחה, נרבן שם לשלוגם בוסייל סטיוס, אם דפר דף מנו פוסיק, שנית נורשיס לרויף ולרפס. בשתי תנרשתות. זוג דחו בצחיים, דה פוסיק רצה דורת וחיירי וננושים. אז שתי דות נפש למשפוטים, די בוח. וחיירי וננושים, הייתם צריכים מוסטת שניש דה תוירות, ניש דה רבן שם אתם לשלוגם, אמן שאתם לשלוגם. יפרו זה לכם אהבה מן החצור זכן שעושה. אמן שאתם לשלוגם. יבוא זה כתב לו, אמרינה, ניכול גמיין, אז רחמון המאחד, רבוי שלום, גשלוגם, ואים עשר רעי צחוס, וזה את רבוי שלום, גשלוגם, זה נשת רבוי שלום, זה לך אמן שאתם ישלוג. אמן שאתם ישלוג, פרו זה איך נשתום הוא עושה אל. זה תדעו שתי דבר, שנשתו כזה זה אמן שאתם גמחת. אז אמן שאתם גמחת, אותו זה די בשתי גמחת, די גמיין לשליח. אז אמן שאתם גמחת, אותו זה רבוי שלום גמחת, אין עד כדי כך זה גמיין האב המיני, אז הוא זן עוצר, וזה איך נשתום הוא עושה אל. אז זה פשטיין בידע זך, אז נו אין ברו אלם. איך את יוחד עם איכות. Na jede Sache, du verstehst, du sagst allein tief im Kopf, als alt von einem Beurlen.